הקפטן שלנו, עמנואל רוזנצווייג, הבוקר הוא בלוס אנג'לס. הנה. בוקר טוב לכם. אחרי 15 שעות טיסה ישירה, מעבר מעל גרינלנד, שתי זריחות שונות, נחתנו בלוס אנג'לס. אחד האזורים המפורסמים יותר כאן הוא מפרץ סנטה מוניקה. לאורכו סלולת טיילת ארוכה מאוד, עליה צועדים, רצים ורוכבים אלפי אנשים ביום. בצידה, על החוף הרחב, מסודרים עשרות מגרשי כדורעף חופים, עליהם משחקות קבוצות של יפים ויפות בבגדי ים. האווירה לאורך כל המפרץ מאוד תוססת, ספורטיבית, ועבורי תמיד מחדשת אנרגיות. בין אם צעידה, התבודדות בציפורי הים המופלאות ובגולשי הגלים, בעיקר ברכיבה על אופניים. פרטים מלאים אפשר למצוא בבלוג שלנו שתיים. כל כך קשה, הוא עובד, אדון טייס, קפטן. חנאי. לא, להציב את המצלמה ושהיה מי בדיוק מאחורה ושירו את הסקטים האלה וזה, אתה יודע, זה עבודה הזאת. שתי גדול. חנאי. כן, ספיר ורחמי המודחים.